יצאנו לדרך, חברים יקרים, כאן בקיסריה, אולפן הפתוח. שוב ערב טוב, חברים יקרים. ערב מצוין. מה שלומך, יורה? מתכונן לבחירות? ועוד איך, ואני משדר בערוץ הפרטי שלי בגלל הבחירות השבוע, כל יום בשעה 5, וכולם מוזמנים, וזה יורם שפטה ללא כחל וסרק. יופי, חשבונית תשלח לנו לערוץ. בדיוק, נועם סלע, מה איתך? טוב, מבורך. כן, זה המאני טיים, הישורת האחרונה של הבחירות. הישורת האחרונה של הבחירות. מתחיל להיות מעניין. טוב, ושם החברים בקונטרול לפתוח פייסבוק, אתם יודעים, זו תוכנית פייסבוקית, מה לעשות, רוצים לקרוא תגובות של ספר הפנים. של הצופים, זה פייסבוק, סבא, העיקר שיפתחו. אורדין יורם שפטה, תשמע, בוא נדבר בעדינות, בסדר? כן. כי זה באמת מביא את הסעיף, צריך כן, לומר. כן. מילה אחת, ליברמן. תראה, בפעם האחרונה שמישהו התבטא בתת רמה, כמו שליברמן התבטא, זה היה בבחירות של 2015, ומי שעשה את זה, זה למעשה עשתה את זה, זה ציפקה פייגה שפיצרקה. איפה היא נמצאת היום, כולם יודעים, גבייה פוליטית. ליברמן יגמור בדיוק ככה, הוא פשוט ממאיס את עצמו, מעורר כבס כל פעם שהוא פותח את הפה עם החרדים ועם נתניהו, שאצלו זה כבר עינוח, נתניהו חרדים, חרדים נתניהו, ויש גבול לכל תעלול, יש גבול לכל תעלול, וההתבטאויות האלה שלו באמת חושפות את הפרצוף האמיתי, הנוראי של האיש הזה, האיש היום הזה. שים לב, אף מילה על ערבים. כן, אבל אתה אומר שהוא יגמור כמו ציפי לבני. כן, כן. אבל כן. אנחנו רואים שהוא שומר על הכוח שלו. אני לא יודע, אני לא מאמין קודם כל לסקר שקר אף מילה. שנית, אני מעריך שהוא דווקא יקבל 5-6 ולא אחד. מה שדבר אחד בטוח, תסכים איתי גם אתה נועם, וגם אחר כך תתייחס לזה, שליברמן כבר לא לשון מוזניים, הוא כל הזמן קיווה להיות זה שיחזיק את הממשלה. גם בבחירות הקודמות הוא כבר לא היה. ליברמן עמוק בשמאל, אז אמר את זה ראש הממשלה, צחקו, והיום רואים שהוא באמת עמוק בשמאל. אפילו בשמאל הקיצוני, זה לא רק בשמאל, שמאל קיצוני. זאת אומרת, הוא היה מראשי הלוחצים להקים פה יודן רק בימים הראשונים אחרי הבחירות, כשהיה נראה שיש 62 אצבעות כדי להקים יודנרט כזה. תראה, ליברמן, הדבר שהוא הכי רוצה זה שנדבר עליו, ובשביל זה הוא כל פעם מחריף את הטון, כי הקהל שלו כנראה מוזן משנאת חרדים, אולי משנאת בני אדם צריך לומר, לא משנאת חרדים. הקהל שלו... משנאת חרדים זה שנאת יהודים. כן, הקהל שלו... אין פה, שנאת יהודים. נכון, הקהל שלו מוזן מזה, זה מלהיט אותו, הוא מדבר על פילוג, שטנה, שנאה, אבל הוא מלך הפילוג, מלך השנאה, מלך הכיתוב, מדבר בלשון שבאמת לא שווה לחזור אחריה. אני חושב שעם ישראל היה מרוויח אם הבן אדם הזה היה מחוץ לפוליטיקה, מחוץ לחיים הציבוריים. היו סביבו הרבה פרשות שלא צלחו ברמה המשפטית, אבל אם הבן אדם הזה היה מחוץ לחיים הציבוריים, אף אחד לא היה מרגיש בחסרונו. אבל צריך להגיד משהו. תראה, לא יכול להיות שמהיום להיום, לאחר הבחירות של מועד א', הוא עשה תפנית כזאת. וההסבר שלי לתפנית הוא מאוד פשוט. תראה, התיק של פאינה קירשנבוים נמשך משנת תשע"ו 2016. אנחנו היום ב-2021 למניין האקום. תשפ"א אנחנו, אין שום התקדמות ממשית במשפט הזה, זה נמשך בכוונה עם אצבע כל הזמן. עם אחיזה בגרון, נקרא לזה כך? אחיזה בגרון שאומרת, דיר בעלק, אתה לא מאפשר לנתניהו עד כמה שזה תלוי בך להרכיב ממשלה, אחרת אנחנו נעשה מפאינה עדת מדינה, ויש לה מה להגיד כמו שאתה יודע היטב. כן. יש לה מה להגיד. כן, לכאורה, אנחנו לא יודעים, אבל עצם העובדה שליברמן לא נחקר בפרשה הזאת בצורה רצינית, לא יודע, זה לא נראה טוב. עצם העובדה של... הרי מה שמענו מהם, זה בא מלמעלה. מה זה מלמעלה? מה, יש מהליברמן במפלגה? לא תקין לחלוטין, זה העובדה שיש לך משפט שהתחיל בתשע"ו, היום תשפ"א, לא רואים את הסוף.
לא, לא רואים אני, את הסוף. אני אגיד לך למה אתה יכול להשוות. כלום. מדברים על זה שתיקן נתניהו לאחר הבחירות, התקיימו 3 ימים בשבוע. 3 דיונים בשבוע. כן. רוצים לסיים את זה, אני יודע, מספר חודשים, שנה, שנתיים, אני לא, הם לא יצליחו עם כל העדים וכו', עדי התביעה, עדי הנגד וכו'. אבל אתה רואה שהמערכת רוצה, שהיא מגויסת לסיים משפט או לעבוד מהר, היא יודעת לעבוד מהר. ברור. אבל פה במקרה של ליברמן פתאום כולם עוצרים. ושוב פעם אני חוזר... המשפט של קצב התנהל 4 פעמים בשבוע, יפה, לא 3 פעמים בשבוע. ופה, פעינה, אנחנו גם לא שומעים ולא זה. אני אומר בצורה הכי הפשוטה ביותר, גם מי שמצביע לליברמן, ויש כאלה, נגיד, לא הרוסים הוותיקים, אלא חבר חילונים עכשיו שמצטרפים, הם יודעים שהוא אדם שלא ראוי להיות בפוליטיקה הישראלית, הם יודעים שהוא אדם מושחת לכאורה, ובכל זאת מצביעים לו רק מסיבה אחת. מסינת חרדים וסינת נתניהו, והוא מספק להם את הסחורה. טלי זוהר כותבת כאן, בועז, תשאל את הנשיא למה הוא לא מגיב על התבטאות הנוראה של איבט. אני לא יודע אם הוא הגיב או לא, אני לא באמת לא זכור לי. אני לא... אבל אם לא, זה מתחבר לי, זה ברור, יש לו עניין. לגמרי, הוא מאוד סלקטיבי. יחד עם שר, להפיל פה את הכל. הנשיא, שברוך השם אנחנו נפטרים ממנו עוד כמה חודשים, הוא מאוד סלקטיבי בגינויים שלו. אולי תקבל תמיר פרץ. ומי ש... לא, לא, לא. לא יכול להיות. לא את תמיר פרץ. אני ערב לך שלא אמיר פרץ ולא איציק שמולי החוצפן, הוא רוצה כבר להיות נשיא. אולי נעשה את איתמר בן גביר נשיא. לפני השניים... לא בממשלה, אז נשיא. לפני השניים האלה בוודאי שהייתי עושה אותו. כן? אבל... אתה יכול להבין באמת ההתבטאות או את ההודעה של ראש הממשלה, לא התבטאות, אמר את זה אצלי לראשונה ברעיון הבלעדי שהוא קיים בערוץ 20 שהחל את סבב הרעיונות, שבן גביר לא יהיה בממשלה. אתה יכול להבין את הרציונל, מה לא יהיה בממשלה, מה הבעיה עם זה? מה הבעיה עם בן גביר? רגע, הוא לא יהיה בממשלה, הכוונה הוא לא יהיה שר. בסדר. עכשיו, למה הוא לא יהיה שר? הוא לא יהיה שר משום שברור שהבית היהודי יקבל 5 מושבים בכנסת. לא הבית היהודי, הציונות הדתית. הציונות הדתית. נו, אוקיי. מה שהיה פעם הבית היהודי, כן. ולכן אין אפשרות. למה? שניים הם יקבלו? אני אגיד לך משהו פה לגבי העניין הזה. בן גביר הוא משפטן, ומשפטן מוצלח, יש לו... מוצלח, הוא אחד הטובים. הוא יודע מה זה חקיקה, הוא יודע מה זה חקיקה, ולכן אני חושב שאם הוא רוצה לקדם את תפיסת עולמו, ולהתחיל ולעבוד באמת בכנסת ולייצר שינויים, אם הוא יהיה יושב ראש ועדת חוק, חוקה ומשפט, זה דבר שיכול מאוד להיות משמעותי בכנסת הבאה. ועוד דבר הייתי עושה כדי להכניס אצבע לעיניים של הממסד המשפטי, הייתי ממנה אותו ל... ועדה למינוי שופטים. כן. טוב, אבל תסכימו איתי. אנחנו יכולים להמשיך לפנטז, בועז. שמה שלא הגיוני, אבל אם לנתניהו היה גוש ימין של 61 ללא בנט, מה שלא הגיוני, אבל אם היה, בן גביר וסמוטריץ' היו מקבלים כל מה שהם רוצים. גם 3 שרים. כן, אבל שוב, זה דבר תיאורטי. הם לא היו חזירים עד כדי ככה, אבל 3 שרים היו מקבלים. זה דבר תיאורטי לחלוטין. הכל תיאורטי. זה לא הולך לקרות. אבל צריך שהצופים שלנו יבינו. אין שום בעיה עם איתמר בן גביר. זה ברור. זה שכולם, זה שכלי תקשורת בשמאל מנסים לקחת את זה למקום כזה. להפך, סוף סוף כנראה הכנסת הבאה תהיה כנסת יותר נורמלית מהנוכחית. מדוע? כי בכנסת... תהיה נורמלית, הנוכחית לא הייתה נורמלית, לא יותר. או פחות לא נורמלית. כן, או בדיוק. בסדר גמור. וכל כך למה? כי בכנסת הבאה מרב הסיכויים שלא נראה את מרץ, ברוך השם, ולעומת זאת נראה את בן גביר. ככה צריכה להיראות מרב הכנסת הסיכויים ישראל. שלא נראה את מרב, התכוונת. כן, בדיוק. אני רוצה להגיד לך משהו, בועז, שהוא יותר... מרב מיכאלי, ככל הנראה, תעבור את אחוז החסימה. אני אומר את זה בצער, אבל זה כנראה... כן, אבל לא עוסקים פה בלרתום את הסוסים לפני העגלה. וזה למה? כי אנחנו כרגע מדברים על מי יהיה, באיזה תפקיד, אתה יודע, וזה השרים אוהבים לענות, אני כרגע עסוק בלבחור ולהיבחר, ולא ב... זה אנחנו צריכים להבין, אין שום 61 עוד בידיים של אף אחד, הקרב הזה יוכרע בשבוע וחצי הקרוב, וזה קרב משמעותי, כמו שהוא היה בפעמים הקודמות, יש פה הזדמנות אמיתית. יותר משמעותי. יש פה הזדמנות אמיתית לייצר 61, אבל אם לא יעבדו קשה, לא יהיה 61, ואנחנו ניפגש פה עוד חודש ונדבר עוד פעם. אבל, ואני לא אומר את זה כדי להיכנס חלילה לאיזושהי שיקרון חושים או משהו כזה, אבל יש סימנים שאנחנו מעל ה-61, ואני אתן לך 2 מהם. 1. זה כמו הסימנים של ליל הסדר. 1. ערוץ 12, ששישה חודשים כבר כל שבוע מפרסם סקר ביום שישי, לא פרסם סקר ביום שישי,
כנראה הסקר שהוא הזמין היה כל כך נורא מבחינתו שעדיף לא לפרסם. מעניין. אחד. נקודה מעניינת. שתיים. סקר הסקרים של כאן. מה זה סקר הסקרים? זה ממוצע של כל הסקרים, שהיו בשבוע הקודם. מה אומר? 31 ליכוד, 62 הגוש עם בנט. אף כלי תקשורת אחר לא ציטט את זה, לא התייחס לזה, כאילו זה לא היה ולא נברא. אבל נזכיר שאף אחד מאיתנו לא מאמין בסקרים. זה גם צריך לומר. לא, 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 זה ברור לגמרי. כן, אבל אתה אומר שאם שם זה ככה, זה... בדיוק, קל וחומר. לוקחים אותך בערכת חסר. מה עוד שכבר בשבוע שעבר, לא יום חמישי שעבר, אלא יום חמישי קודם לכן, פרסם שלמה פילבר שהוא הסוקר הכי אמין בארץ, הוא גם כן לא מושלם, הוא היחידי שהתקרב לתוצאות של הבחירות הקודמות, אותו דבר, 31 ליכוד, 62 גוש. טוב, אורית לוי כותבת, אך, שפטל, שפטל, איך אני אוהבת אותך. אך. תודה. תודה רבה על האהבה. את מוזמנת פה אורית לקפה ול... בדיוק, קפה, תה, יוגיות, הכל. תודה רבה רוני, אין כמוך בעולם. אתה צריך פעם להתראיין גם קצת כמה מילים, הוא עושה לי שקט, לא מתאים לו. טוב. הוא ליכוד. בסדר. ואתה? ליכוד. גם מחל. ואתה? מחל. אני ציונות דתית, יש קואליציה פה. אדוני, אני משנת תפשין קפטט. הבחירות מספר 17 הבחירות מספר 17 מתוכם 16 פעמים מחל פעם אחת לפני שהיה מחל חט למד גוש חירות ליברלי. טוב, מאיה שקט כותבת, לא ידעתי שביצה יכולה לגרום לילפון ואמבולנס. שר? כן. גדעון שר. טוב, גדעון שר, תראה, הוא כבר אומר... לא נשארו, המנדטים נעלמים. האמירות האלה שלו... ספינים. בדיוק, זה ספינים. כי האמירות שלו, שהוא אמר, שמעתי אותו מהבוקר עד הערב, גם היום במהדורות, הוא אומר, ביבי שלח את הבריונים שלו להכות את חבריי ואת הזה. חבר'ה, היו שם 6-7 אנשים, את רובם אני מכיר, שמעתי חלק מהחברים שאמרו מילה כזאת, מילה אחרת, לא יודע אם זרקו בצה או לא זרקו, אף אחד לא שלח, לא בריונים ולא סיפורים. אתה מאבד מנדטים, בדיוק. אבל אנחנו נחזור גם לזה, נחזור גם לבנט, צריך לדבר על הסיפור הזה. וגם נתונים מעניינים שקשורים בנועם. אני מדבר על זה שנה ואתה מביא אותם היום. אז אנחנו נצא להפסקה קצרה, נשתה עוד קפה עם רוני, עוד עוגיה, זה עוגיות בלי סוכר, לא לבעל, ונחזור מיד לשידור. חזרנו חברים יקרים, קסריה כאן, האולפן הפתוח, עורך דין שפטל, נועם סלע, נפתלי בנט. כן. מה, יהיה בגוש, לא יהיה בגוש? קודם כל הוא יהיה. שאלה באיזה גוש? לא, לא. הוא יהיה מהסיבה הפשוטה, שיחד איתו יהיו למעלה מ-61, לא 61, יהיה למעלה מ-61, והוא הרי כל הזמן מתפאר בימניות שלו. אז איך הוא יוכל להגשים את הימניות שלו? עם מרב מיכאלי? כמו בסינגפור. או עם בנימין נתניהו? והציונות הדתית? והחרדים? עם מי אפשר יותר בקלות להגשים מדיניות ימנית? לכן אני לא דואג בכלל. מה שכן, ראיתי השבוע שנתניהו מתכוון לטפל השבוע בבנט ובמפלגתו. כלומר, לשתות, להתחיל לשתות בקשית, בקשית רצינית את המושבים שלו לשתות. בכנסת. אבל אני רק רוצה להזהיר את נתניהו. אין מה לשתות, אתה אומר. לא, לא. לא לשתות יותר מדי. אל תשתה יותר מדי. אל תשתה יותר כבר, מדי. כבר שתית פעם אחת הרבה מאוד ולא ממנו. ולא היה כלום בזה. ואז מה שיצא, שהוא לא עבר אפילו את אחוז החסימה, ובגלל זה... היום, היום אין לנו ממשלה לאומית. היה 1,200 קולות חסר. אם בנט היה מקבל עוד 1,500 קולות, היה חסר לו 1,400. אדוני ראש הממשלה בנימין נתניהו, מר שפטל מבקש שתשאיר את התרכיז למטה, לא עד הסוף. בדיוק. לא לשתות את הסוף. תוריד אותו לחד ספרתי, זה בסדר גמור. הוא כבר שם, אבל כנראה. אבל תשאיר אותו. לא, לא, לא. שר שם. תראה, הוא כל הזמן לא מאמין בסקרים, אבל הוא לא מאמין בסקרים. מאיפה אתה יודע איפה הוא? לא, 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 לא. תראה, אין ספק, אין ספק. אני אומר לך שבבחירות האלה בנט יהיה לפני סער. אני אומר לך שבנט... הגרויסה מציע, ככה אומרים? משהו, דוסי,
דוסי זה אנדרזך. לא, אל צבח אותי, ידעתי להגיד שתי מילים, הוא כבר זרק לי. זה עניין אחר, דוסי זה אנדרזך, דבר אחר, כן? אבל אני אומר לך שבנט יהיו לו יותר מושבים בכנסת, מה שלדחליל העלוב הזה עם הבריונים. כן, דוד חן אוחנה כותב, תתייחסו לגברת מאחוריכם. כן. נתניהו מנהיג לעתיד בטוח, חרוב שלנו, אבל זו תמונה משנות ה-80, זה קצת לשדרג. לא, בעצם לא, זה 2000. זה לא משנות ה-80. יש פה, זה הפגנת תמיכה ספונטנית. לא, לא הבנתם את מה שאני רוצה להגיד. הוא היה וישאר מאז ומעולם. תרדו לסוף דעתי. 1996. תראה, אני אגיד לך, אפרופו הדברים שזה, אני פחות חושב שנכון כרגע לעסוק בטקטיקות, מי ישתה את מי וזה. צריך להעביר לציבור את הדבר הבא. הבחירות האלה הם יכריעו שני נושאים קריטיים ביותר למדינת ישראל. אחד זה הכלכלי ואחד זה המדיני. בהיבט המדיני יש לנו נשיא שאנחנו עוד לא יודעים איך הוא מתנהג אל מול כל האיומים, את ביידן. זה אחד, ואני חושב שהציבור בוחן מהמדינאים שנמצאים לנו על המגרש, יודעים שראש הממשלה הוא ביפר רמה 2 מעל כולם, והוא זה שידע להתמודד עם ממשל ביידן. רק תיקון, אין לנו מדינאים בכלל. יש מדינאי אחד. יש את יאיר לפיד שמתיימר להיות. אני לא מסכים איתך שהבחירות האלה שני נושאים, הבחירות האלה גם לא ביבי, רק לא ביבי, בניגוד למה שכולם אומרים, הבחירות האלה, מדינת כל אזרחיה או מדינת היהודים. צריך לומר גם את הדברים האלה, בגץ מה שהוא עושה, והוא אוכל לנו את הראש, פעם אחר פעם, החמץ בבתי החולים, עכשיו הרפורמים, נוגס כל פעם עוד ועוד ועוד, וזה עניין רציני בבחירות האלה. ואין דרך להקים ממשלה ימנית במדינת ישראל, אם הליכוד לא בא לכנסת, אם באופן משמעותי למעלה מ-30 מושבים. אז אני... כן, גם אם הוא עם 40 אגב, בוא נגזים עם 40, 16 של החרדים, אפילו 4 של הציונות הדתית, אתה ב-60, לא? כמה חשבתי? כן, חשבת 60. אבל זה לדעתי לא תרחיש ריאלי. אז אתה רחוק מזה, אתה צריך את בנט בכל מקרה, זה הסיפור. נכון, לא תהיה ממשלה לאומית בראשות נתניהו בלי בנט, אבל היא תהיה. בוא, אז יש פה אירוע גם שכמו שאמרתי מדיני, והדבר השני ויותר חשוב, זה האירוע הכלכלי שעומד לפתחנו. ומי שהביא את החיסונים, ומי שמסתכל ויודע להבין ולקרוא את המפה הכלכלית, יכול לקחת את מדינת ישראל מאיפה שהיא נמצאת כרגע ולהזניק אותה קדימה. והנושא השלישי, כמו שנגעת בו, זה הנושא המשילותי, הנושא של איך הכנסת... חיסול הדיקטטורה של בג"ץ. בדיוק, איך הכנסת מתמודדת עם בג"ץ. חיסול הדיקטטורה של בג"ץ. מחסלי ישראל. אני לא אומר חיסול, אני אומר ריסון, החזרת בית המשפט העליון למקומו הטבעי. חיסול הכוח שלהם, מה זה חיסול? החזרת בית המשפט העליון למקומו הטבעי. מי שהיה עד שברק החל לייצר לנו את הדיקטטורה של בג"ץ. עכשיו אם יהיה, עכשיו החרדים, מכיוון שאמרת, רגע הזכרת את בג"ץ הרפורמים, מכיוון שהחרדים כבר נפל להם מהסימון, מה זה נפל להם מהסימון? נפל להם כמה טונות על הראש של מה בג"ץ עושה פה במדינה, ויש לנו מצד אחד את בן גביר ושמחה רוטמן וסמוטריץ' ואת יריב לוין והחבר'ה שלנו אוחנה ואחרים מתוך הליכוד, אפשר לעשות פה שינוי, אפשר לרכז את בית המשפט העליון, להחזיר אותו למידותיו הטבעיות, ויפה שעה אחת קודם בעניין הזה. אם לגוש יהיה 61 ומעלה, הכל תלוי ב-61 אצבעות בכנסת. דורון מחולון כותב, אני דורון מחולון, נראה לי שיהיו בחירות חמישיות. יש אפשרות. אם הגוש יקבל 59-60, כמעט ודאי שהולכים לבחירות מועד ה'. הדרך היחידה למנוע בחירות מועד ה' זה להביא ליכוד של בסביבות 35 מושבים בכנסת, אז 100% הגוש עובר את ה-61 בקלות. אז לקראת פסח יש לי קושיה. בבקשה. קושיה. מה יקרה אם... בוא נצייר תמונה ותגידו לי, אם אני במקומם, הרי בנט וסער רוצים להיות ראשי ממשלה כאן, וגם לפיד. אז רגע, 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 קושיה, קושיה. אפילו שאשא פאקה שאשא אומרת שעם חד ספרתי הוא לא יכול להיות ראש ממשלה. אני קורא לה שאשא פורים, אני קורא לה שאשא פורים, דווקא לנו את שאשא פורים. אגב, הבוס שלה לא אהב את האמירה הזאת. חברים, היה וכחול לבן עובר את אחוז החסימה, ונתניהו לא מצליח להרכיב ממשלה, אין גוש, אין בלוק שהוא יכול להרכיב איתו את הממשלה. האם נפתלי בנט ושר יחתרו לכך למשוך את הרכבת הממשלה עד נובמבר כדי שאדון גנץ... הם לא יכולים. למה לא יכולים? ודאי שהם יכולים. יש לוח זמנים. מה אתה אומר? יש נשיא מלטף, איזה לוח זמנים שבת... סליחה, יש לוח זמנים. אוגוסט, אפשר להאריך, כי היה בבחירות הקודמות גם כן בתקופות האלה. סליחה, יש לוח זמנים שהוא רץ
הנשיא מטיל את הרכבת הממשלה יומיים שלושה אחרי פרסום התוצאות הרשמיות. מהרגע שהוא מטיל את זה, יש לוח זמנים מאוד נוקשה. נכון, אבל פעם קודם פרסחנו ככה. 40... לא? היה 30, ואז היה עוד 49, רגע, ועד והממשלה, עוד 29. רגע, רגע, כן. והממשלה קמה לפני חלוף חמישה אבל, חודשים. אבל עזבו את, עזבו את הפרוצדורה, כמו שאיתן קבל אומר. אנחנו מדברים בימים האחרונים, האנשים עצמם, גם מתוך בנט וגם הנה האנשים של, של גדעון סער בעצמם, אומרים, לא ייתכן שבמדינת ישראל 120 מנדטים על כל התושבים שהלכו להצביע, יקום בן אדם עם 9 מנדטים או עם 12 מנדטים או 13 מנדטים ויהיה ראש ממשלה. נכון. אז על מה, אתה, על מה אנחנו מדברים עכשיו, בועז? שגנץ, שאולי יהיה 4 מנדטים או 5 מנדטים, יעלה על הדעת שבמדינה דמוקרטית, בן אדם עם 4 מנדטים, זה אומר 100,000 קולות, 120,000 קולות, הוא יהיה ראש הממשלה של מדינת ישראל, הרי זה דבר הזוי. וזה רק מהטרללת של השמאל, של איך להפיל את ביבי בצורה כזאת, שמשתמשו בחוק הפריטטי בשביל להפיל את ראש הממשלה בנובמבר, והמשכו את כל מדינת ישראל עוד כמה חודשים לבחירות. הדבר הזה הוא הזיה. רוב התושבים, רוב אזרחי ישראל מאוחדים, מאחורי ראש ממשלה אחד, המפלגה הגדולה ביותר תהיה, לא משנה איך אתה מסובב את המספרים, הליכוד. תראה, אני זוכר שכנופיית כחול לבן, סיבוב ב' היה לה 33, לליכוד 32, אמרו, ניצחנו בבחירות. יש לנו אחד יותר. נכון. ניצחנו בבחירות. נכון. זאת אומרת, כבר מראש אפשר להכריז שנתניהו ניצח בבחירות. למה? נכון. יהיו לו לפחות 10 מושבים יותר מאשר למפלגה השנייה בגודלה. כן, אבל הניצחון זה הרכבה בסופו של דבר. זה נכון שנתניהו ממשיך להיות ראש הממשלה. אני מצטט את השמאל, כשהיה לו נוח, אז כשהיה 33-32, אז כחול לבן יצא אזרח ישראלי, ומגיע לו להיות ראש ממשלה. שפטל, אף אזרח ישראלי לא רוצה לחיות במדינה שמי שרומד בראשה זה בן אדם עם 5 או 4 מנדטים. זה לא דבר הגיוני, זה לא דבר נפנפה, זה לא דבר דמוקרטי. זה לא הולך לקרות. כן, אבל זו אפשרות שיכולה להפיל את ראש הממשלה בדרך. זה אפשרות, אגב, רק בגלל ההזיה שנקרא החוק הפריטטי, נכון? תראה, מדברים על המון דברים. למשל, אני זוכר, ואני הפרחתי את העניין הזה אצלך כאן בתוכנית, דיברו ודיברו ודיברו כמה פעמים דיברו על זה שהנשיא לא יטיל על נתניהו להרכיב ממשלה. למה? כי בג"ץ לא ייתן לו. דיברו, אתר גיזוק, אמרו, אתר גיזוק, אתר נגמרה התוכנית. זה משהו אחר. אתה רואה, לומד, כן. טוב, אני הולך לעשות טנצין, איך אומרים את ריקוד? טנץ, אז זהו, הנה למדתי, אני לומד לאט לאט כאן בקיסריה. ורנדרה בטנץ, ורנדרה בטנץ, טנץ נע לחשי. ביי ביי, ביי ביי, תודה רבה לזכר. טוב, לילה טוב. יאי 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 י